במרכזה של התוכנית, לתפיסתן, הן מתריסות נגד חוקים בלתי חוקיים. מבחינת המדינה, הן מפרות חוק. פעילות שמאל מארגנות ימי כיף לנשים פלסטיניות ולילדיהן בחוף ימה של תל אביב. על אי ציות אזרחי נשוחח עם דוקטור ענת מטר מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב. עובדות סיעוד מסביב לשעון, מציאות הכרחית או עבדות מודרנית. על ממצאי סקר בנוגע לתנאי עבודתם של עובדי הסיעוד הזרים, נשוחח עם זהבית פרידמן מעמותת קו לעובד. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שהתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. וביניהם, תוכנית ויסקונסין, חוק ההסדרים, המחאה נגד חוקי הנאמנות, 4 שנים למאבק במאסרה, אירועי אוקטובר 2010 ועוד. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. יום התקשורת הדמוקרטית הבינלאומי צוין ברחבי העולם ב-18 באוקטובר במטרה לערער על ההגמוניה של תאגידי התקשורת המרכזיים ולקדם תקשורת שמעודדת ויכוח דמוקרטי רחב היקף, נקי משיקולי רייטינג ומלחץ של השלטון. ביום זה מדגישים את השפעתה של התקשורת על הדמוקרטיה, יוצאים במחאה נגד מערכות התקשורת המבוססות על מסחור ובלעדיות וקוראים לרפורמה בתקשורת כדי שתשקף את אינטרס הציבור ותקדם מגוון דעות. הטלוויזיה החברתית ניסתה ביום זה לעורר דיון דרך אמצעי התקשורת הנפוצים לגבי מצבה העגום של הדמוקרטיה בישראל ולאחריותה של התקשורת לשימור השליטה של בעלי ההון על החברה הישראלית. נציגות ונציגי הטלוויזיה החברתית התראינו ברדיו ובטלוויזיה, ויום שידורים עם מיטב הכתבות הועלה לשידור בערוץ 98. ביום שישי האחרון התקיימה הפגנה גדולה לציון 4 שנים למאבק לא אלים נגד גדר ההפרדה בכפר אל מאסרה, הסמוך לבית לחם. מאסרה מהווה חלק מקבוצת הכפרים שנפגעו קשות מהתרחבות התנחלויות גוש עציון. תוואי הגדר מספח לישראל לא רק את גוש עציון, אלא גם 3,500 דונם של אדמות חקלאיות המשמשות מקור הכנסה משמעותי לתושבי הכפרים. המפגינים נשאו דגלי פלסטין ובלונים בצבעי הדגל, יחד עם פוסטרים ותמונות מ4 שנות המאבק שצילמו חברי הקולקטיב Active Steels. Free Palestine! Free Palestine! כל מה שנשאר פה זה הפגנה ופרוטסט לא אלימים נגד גדר ההפרדה. We came from all over the world with the Palestinian carrying a message to you that it's the time now to change your mind, to throw your guns and to come to our side. No violence! No violence! עד מהרה נעדפו המפגינים על ידי רימוני גז והלם שהושלחו על ידי החיילים. החודש הוקרן הסרט ויסקונסין בהפקת וידאו 48, המתארת תוכנית ויסקונסין כפי שפעלה במתכונתה הקודמת עד שנסגרה בחודש אפריל 2010. מטרתה המקורית של התוכנית הייתה להחזיר 150 אלף מקבלי קצבת הבטחת הכנסה למעגל העבודה, ובכך לחסוך למדינה מיליוני שקלים מתשלומי קצבאות הביטוח הלאומי. עד שהגעתי להגבלת אמצעים, אני מוגבלת אמצעים היום. לא יכולה לעשות כלום, לא לפתוח אף חשבון, לא חוץ לארץ, לא טיול, גם הנאה לא, כלום. אני כבר בן 59, מה תחליט? אני לא מחפש קריירה היום. תוכנית ויסקונסין, כפי שהיא, as is היום, איננה עובדת. זו תוכנית שאין לה את ארון התרופות שצריך שיהיה לה, אין לה את הגמישויות שצריכות, חייבות להינתן לה, אין לה את ההיקפים שחייבים להינתן, מה שנשאר זה רק הדרישה שיהיו 30 שעות שם. במובן מסוים עשו לנו את החיים קלים, כי עשו תוכנית כל כך נוראית, באמת, זה היה פשוט, זה היה כל כך נורא, שהיה כל כך קל להסביר למה זה נורא. עכשיו לא מזמן, בעצם לפני כמה חודשים, ישבה הוועדה לעובדים זרים והחליטה לייבא עוד 3,700 עובדים זרים מתאילנד, בעיקר לחקלאות. בזמן שאנחנו כמען מתחננים כבר שנים שיכניסו פועלות ערביות מהגליל ומהמשולש לעבודה ב-20 שקל 70 אגורות, ולא, למה? החקלאים רוצים ב-13 שקל, איך תתחרי?
חרף הביקורת הציבורית, הניחה הממשלה בחודש אוקטובר את תוכנית ויסקונסין על שולחן הכנסת לאישור מחודש דרך מסלול חוק ההסדרים. בגרסתה החדשה התכוונה הממשלה להרחיב את התוכנית לכל חלקי הארץ. בסוף חודש אוקטובר התבשרנו כי תוכנית ויסקונסין הוסרה מחוק ההסדרים, כך שהדיון לגביה יעבור להליך חקיקה רגיל. ניתן להניח שתוכנית ויסקונסין בגרסה כזו או אחרת תמשיך להטריד אותנו גם בשנה הבאה. ועוד בעניין חוק ההסדרים, בימים האחרונים הועלה חוק ההסדרים לפורטל השירותים הממשלתי באינטרנט. חוק ההסדרים מעורר שנים רבות סערה ציבורית בשל היותו בלתי דמוקרטי, מכיוון שהוא מרכז שורת תיקוני חקיקה שהממשלה מבקשת לקדם בהליך מזורז וללא דיון בוועדות הכנסת. חוק ההסדרים החדש שעלה לראשונה לרשת בפורמט פתוח יאפשר לציבור להיחשף לכל אותם סעיפים שהממשלה מתכוונת לחוקק מבלי לקיים עליהם דיון מעמיק. מעתה הדיון הציבורי בחוק ההסדרים יתקיים גם דרך הטוקבקים. בתחילת החודש צוין עשור לאירועי אוקטובר 2000. בעוד שהתקשורת והממשלה מקדמים זיכרון מסונן תחת הכותרת מהומות אוקטובר, ישנם כאלה שלא נכנעים לנרטיב הלאומני. יהודים וערבים מכל רחבי הארץ הגיעו יחד לנצרת ביום שבת 2 באוקטובר לציין את הריגתם של 13 ערבים, מרביתם אזרחי ישראל, בתחילת האינתיפאדה השנייה. המפגינים ביקשו גם למחות נגד ההתקפה על האוכלוסייה הערבית ועל המרחב הדמוקרטי בישראל על רקע חוק הנאמנות. ועדת אור פרסמה כתב אישום חמור נגד מדיניות ממשלות ישראל לדורותיהן ויחסן המפלה והמקפח כלפי 20% מאזרחי המדינה. ועדת אור פרסמה כתב אישום חמור נגד משטרת ישראל ויחסה האלים לאזרחי המדינה הערבים. אלה שהיו פעם בשולי המפה הפוליטית הישראלית הפכו להיות בתוך הזרם המרכזי ונציגם מעז לקרוא לטרנספר מעל במת האום. רמז היה איש מאוד עדין, אדם שאהב את כולם, אהב לעזור, אנשים אהבו אותו. כל אנשי הכפר יצאו אז והפגינו. רמז נהרג ב-3 לאוקטובר 2000, הוא נורה על ידי צלף משטרתי, יריעה אחת הייתה במצח והרגה אותו. לפחות את הצד החלקי של לדעת מי נתן הוראה, מי ביצע את ההוראה, ואם הדברים היו שלא כדין, שמי שאחראי לך הכיסה בדין. במקום זה קברו את הראיות, קברו את הראיות עם הגופות. 10 שנים אחרי אוקטובר 2000, כמעט ולא השתנה כלום. האפליה נמשכת, הריסת הבתים נמשכת, אי השוויון בתקציבים לרשויות המקומיות הערביות נמשכת. רובה של האוכלוסייה הערבית, מה היא רוצה? היא רוצה שוויון. שיתוף הפעולה שאורגן ותוכנן מראש הניב אירוע בהיקף חסר תקדים. לעצרת קדמו סיורים בכפרים ערביים בגליל, בהם מתקיים חוסר שוויון וגזענות, דוגמת האיום בהקמת העיר חריש שנועדה לחרדים בלבד. אבל אנחנו מתנגדים שהעיר הזאת היא רק לחרדים. אנחנו רוצים שעיר חריש תהיה עיר פתוחה לכל האזרחים ללא הבדל דת או לאום. במהלך הסיור חתמו יהודים וערבים על התנגדותם לתוכנית הקמת העיר במתכונתה. בהמשך היום התקיימו בנצרת פעילויות הכוללות סדנאות, סיורים וביקור אצל המשפחות השכולות שיקיריהם נהרגו על ידי משטרת ישראל. עד שהענן יחלוף, עד שנעבור את התהום, עד ליום שבו הצדק והשוויון על עדל ועל מוסווה ולא פחות יהיו נחלת כולנו. אגב, אם הייתם פותחים את ויינט באותן שעות, הייתם נחשפים למבזק הבא. עשרות יהודים וערבים מציינים יחד עשור למהומות אוקטובר. כן, אולי עד השנה הבאה ילמדו בוויינט לספור את המפגינים מעבר לעשרות. את הכתבה המלאה לאירועי אוקטובר, קטעי נאומים ושירה, ניתן למצוא בדף הפייסבוק של הטלוויזיה החברתית. חוק הנאמנות שיחייב מתאזרחים להצהיר אמונים למדינה יהודית ודמוקרטית הוציא אלפי אנשים לרחובות במחאה נגד החוקים הגזעניים של ממשלת ביבי ליברמן ברק. פשיסט ליברמן, דמוקרטיה מסוכן! יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים! היא והם ואני ואתם, אנחנו מהווים סכנה לפשיזם! אנחנו מבהמים סכנה לגזענות! לא נהיה אזרחיה של מדינה המתחזה לישראל ואשר מפסיקה להיות דמוקרטית והופכת למדינה פשיסטית.
הצהירו אנשי רוח, אישי ציבור, חתני וחלות פרס ישראל, אשר התכנסו לעצרת מחאה בסדרות רוטשילד בתל אביב, מול בניין המוזיאון, שם קרא דוד בן גוריון את הכרזת העצמאות בשנת 48. הם רוצים מדינה יהודית לערבים ומדינה דמוקרטית רק ליהודים. המדינה כמכשיר קם על יוצו, הוא קם עלינו, ואם אנחנו לא נצא לרחובות ולא נמחה ולא נעצור את התהליך האחור הזה, הילדים שלנו או שהם יעזבו את המקום הנורא הזה, או שהם יהיו בבתי סוהר ויגידו לי, איך אתה משווה אותנו עם הנאצים? כן, אני משווה. לא למחנות ההשמדה, חלילה, אני מדבר שנת 35. עדיין לא היו מחנות, אבל חוקי גזענות היו והיו. הכתבות על המחאה נגד חוקי הנאמנות ניתנות לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. עד כאן הנושאים שעל סדר היום. נעבור אותה לפינת האירוח עם אסמה. המאבק של האוכלוסייה הישראלית נגד הכיבוש החל בשנים האחרונות לקבל ממדים חדשים של אי ציות לחוק. אם עד לא מזמן נשמרה הפריבילגיה הזו בעיקר לגברים, אשר סירבו להתגייס לצבא או לשרת בשטחים הכבושים, באו פעילות השמאל והראו שגם להן יש דרכים יצירתיות למחאה. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור ענת מטר, דוקטור לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, שלום רב לך. שלום, שלום. אנחנו היום מתמקדים בשיחה שלנו בתופעה של אי ציות לחוק. קודם שנדבר אנחנו נצפה בכתבה שהכנו. בבקשה. הצטרפנו לאילנה המרמן וחברותיה שארגנו יום חופש לנשים ולילדים פלסטינים בחוף הים בתל אביב. יום כיף המנוגד לחוק הישראלי. מה שגרם לי להוציא את זה החוצה זה הרצון להפוך את זה למעשה פוליטי של אי ציות אזרחי. כל זמן שאני עוברת את המחסומים בהיחבא ולא מכריזה על זה, אז בסך הכל זה לא פעולה בעלת משמעות פוליטית. אם אני מצליחה זה בסדר, אם לא, אז סיכנתי את עצמי וסיכנתי אותן. אני מקווה שאנחנו נעבור את המחסום בלי כלום. אני חושבת שאנחנו נגיד שחשבנו שאנחנו עם נשים ואין שום בעיה במחסום. ואם לא ואם אסור, אנחנו חוזרות. kind of action as opposed to, for example, Israelis going to demonstrations inside the West Bank, which is also illegal. That in this particular case, and I think this is unique, certainly in my experience, it's actually a much, a relatively greater risk for the Israelis than for the Palestinians. And this is really something new. Then it's high time that Israelis take risks to confront their government's occupation. הרעיון פה זה התרסה על חוק היתרים, חוק שחל רק על פלסטינים. חוק היתרים הוא מניח בידי הצבא את האפשרות להחליט למי הוא מאפשר להיכנס ולמי הוא לא מאפשר להיכנס. The element of these projects is that it was really Israeli women coming and saying, we want to break the law. And actually even an even stronger position, which I'm not even sure all the Israeli women realized they were making when they agreed to this action, was we also support the right of you as Palestinian women in the West Bank to all of historic Palestine. חשוב לנו מאוד לדעת אם הן רוצות להסתכן. וזה מסוכן, אפשר לתפוס אותן. אם יתפסו אותן. הפעולה הזו של אי ציות, נעשית מתוך שיתוף פעולה מלא איתם. הן גם מתמרדות בדרכן שלהן, ואפילו הן מתמרדות כנשים. ומעצימות בצורה כזו את המעמד שלהן כנשים בתוך החברה שלהן. אני יודעת את זה מתוך השיחות איתן. כשאדם אחר כך יעמוד בפני מעצר, וזה גם יכול לחול עלינו ועליהן, הוא יכול להיכנס לאיזה פאניקה רגעית. עדיין כל החיים שלהם הוא מעצר אחד גדול. רוב הישראלים לא מסתובבים בשטחים, לא יוצרים קשר עם הפלסטינאים והפלסטיניות. ואומרים לי עוד ועוד נשים, רגלינו לא דורכת מעבר לקו הירוק. מה זה נקרא? זה נקרא שהן לא מכירות את העולם שם, לא מבחינה אנושית, לא מבחינה גיאוגרפית, אז קשה להם לעשות את הצעד הזה. ענת, ראינו כאן כתבה שמתעדת תופעה מאוד מאוד חשובה ומרגשת. איך אפשר להבטיח שתופעה כזאת של אי ציות לחוק לא תנוטרל כמו שתופעה חשובה אולי אף יותר של סרבנות לשרת בשטחים נוטרלה בעצם על ידי הצבא?
אני חושבת שאין לנו שום דרך להבטיח דבר כזה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה פשוט לנסות לחלחל פנימה את הרעיון של יציאות, ולמצוא הרבה מופעים, באופן יצירתי, כל פעם מופעים אחרים של יציאות לחוקים לא דמוקרטיים. קראתי היום על ספר הלימוד האסור בבתי הספר ללימוד של הנרטיבים המקבילים, אז דווקא ללמד אותו. להשתמש בכל תקנה לא לגיטימית, בכל תקנה לא דמוקרטית, ולהפוך אותה, לנסוע למקומות שאסור לנסוע אליהם, אם אנחנו חושבים שהאיסור הזה הוא לא לעניין, ולהרבות לבוא כמובן להשתתף בהפגנות האסורות, אבל ההכרחיות והחיוניות. כל דבר כזה, מתעלמים לעבור לדבר הבא. אני בכל זאת רוצה לשאול אותך, מה האפקטיביות של מעשים מהסוג הזה, של אקטים מהסוג הזה, בזמן שהכיבוש עצמו נעלם מהעין הציבורית? זאת אומרת, אנשים כבר, זה לא אישיו. יש גדר, אין פיגועים, כמו שאמרו פעם, אין פיגועים, אין ערבים, זה באמת נהיה מצב קיים בשטח, ואף אחד לא מתעניין. השאלה אם נשים כאלה שמביאות את הנשים הפלסטיניות לחוף הים, או הפגנות בבלעין וכולי, יכולות להחזיר את הנושא הזה של הכיבוש ללב הדיון הציבורי? אני חושבת שכן. אני חושבת שכל סירוב כזה, כפי שראינו גם עם סירוב האומנים להופיע באריאל, פתאום נזכרו שאריאל היא שטח כבוש בעצם. ואני חושבת שגם הנשים האלה מזכירות, עובדה שבכל זאת יש מעט אמנם, אבל יש דיון. נתפסתי למשהו שבקה אמרה בסרט, היא אמרה, הגיע הזמן שישראלים יקחו סיכונים. וזה נראה לי מאוד מאוד נכון. זה היה נכון לגבי הסרבנים, זה בוודאי נכון לגבי התופעה הזאת. מפני שככל שישראלים יקחו יותר ויותר סיכונים, הנחחת הכיבוש תגיע. ענת, רציתי שנתייחס לתפקיד של התקשורת בסיקור התופעה הזאת של האי-ציות לחוק. אנחנו נראה קטע מהדברים שאמר יאיר לפיד בכתבה ששודרה בערוץ 2 בנושא הזה. בבקשה. בהחלט קונספט מעניין שאנשים מקיימים רק את החוקים שמוצאים חן ביניהם ולא מקיימים את החוקים שלא נראים להם. פרסומות, מיד אנחנו חוזרים. בוודאי שהתפקיד של התקשורת הוא תפקיד ממש משמעותי. ואנחנו ראינו את זה בדיוק כאן. אפשר להתייחס ברצינות רבה לתופעת הנשים המסרבות. ואפשר להגחיך אותה ולא להבין שום דבר או להתייחס כאילו לא מבינים שום דבר. למהלך מאוד קריטי, למהלך מאוד חשוב שדיברנו עליו הרגע, נשים לוקחות סיכונים, הן מצהירות שהן נוקטות באקט פוליטי, הן מסבירות בדיוק מה הן עושות, ואתה בא ואומר, הן עושות מה שמתחשק להן, כן או לא, כן רוצות, לא רוצות. עכשיו זה מאוד אופייני, זה לא רק יאיר לפיד, זה לא רק ערוץ 2, אנחנו מכירים את זה במשך כל שנות הכיבוש, שהתקשורת מקפידה למחוק כל אקט של התנגדות, ובעצם למחוק את הכיבוש עצמו. ענת, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, לך ולכל אנשים שבחרו לעשות אקט מצפוני פוליטי מאוד מאוד חשוב, ואנחנו כאן בטלוויזיה החברתית כדי להציג גם את התקשורת האלטרנטיבית, על מנת להנחיח את הכיבוש, כדי שיהיה אפשר בהחלט למגר אותו. תודה רבה, וכאן הסתיימה פינת האירוח שלנו. ביוצאים לשנות, נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. אנחנו פוגשות ופוגשים בהם בכניסה לרוב מבני הציבור, שומרים או מאבטחים חמושים. לנוכחות שלהם שם יש השפעות ישירות ועקיפות על החיים של כל אחת מאיתנו. אולי כבר הרגשנו בזה מזמן ואולי עד היום לא שמנו לב, כך או אחרת מדובר בתעשייה, תעשיית ההבטחה שהפכה לאחד המעסיקים הגדולים ביותר במשק הישראלי. אקדח על שולחן במטבח, סדנה ודיון בנושא נשק קל והשפעותיו, מפגש לימוד ותוכנית פעולה. במפגש תציג רלה מזלי, סופרת, חוקרת עצמאית ואקטיביסטית, את ממצאי מחקרה בנושא תעשיית ההבטחה בישראל והשפעותיה על נשים. המפגש יערך ביום שני, 1 בנובמבר, בשעה 7:30 בערב, בסלון מזל בתל אביב. נקבה מי ראה, מי שמעה, היא תערוכה חדשה שנפתחה בימים אלו בגלריית זוכרות. נוכחותה של המילה נקבה בשיח הישראלי מציפה על פני השטח פחדים ודעות קדומות, אימן מרצים וסטודנטים מתחום העיצוב, האדריכלות והאמנות ביקשו להתמודד בעבודותיהם.
הנכבה, מילה שפירושה אסון בערבית, היא המושג הרווח כיום להחרבת היישובים הפלסטינים, גירוש תושביהם ומחיקת התרבות ומרקם החיים שהתקיימו בשטחים שבהם הוקמה מדינת ישראל. כניסתו של המושג נכבה לשפה העברית מסמל את תחילתה של הכרה הנושאת איתה גם התמודדות עם הפערים המתגלים בין מיתוסים לאמת היסטורית ביחס לאירוע הידוע בישראל כמלחמת העצמאות. היוצרים הם בעיקר סטודנטים במרצים בבתי ספר לאומנות שפועלים היום בכל מיני בתי ספר בשנקר, במנשר, בצלל. כלומר, איך שאני מבינה את המושג של הנכבה, זה לא רק הנכבה שהייתה, אלא גם מה קורה היום. כלומר, היום אנחנו בעצם חיים את התוצאות של הנכבה, נהנים מהפריבילגיות של הנכבה כיהודים שחיים כאן. אז מבחינתנו הנכבה זה מושג שהוא מאוד רחב, והוא כולל גם את מה שקורה היום במובנים מסוימים. וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לפתח את הנושא הזה של הנכבה ולראות איפה הוא פוגש אותנו כאנשים שחיים פה. מה שגרם לי בכלל כאילו בכלל להתחיל לחפש את הנושא הזה, זה המלחמה על עזה, שהיה לי מאוד מאוד קשה איתה. כי כולם חושבים שכל הערבים כל כך כאילו מבינים את הנושא הזה וכל כך מודעים אליו, אבל זה ממש לא נכון. כי אנחנו גם גדלים בתוך מציאות כזו, למשל אני לומדת על השואה, ואני לא לומדת כלום, כאילו משהו שקשור אליי. אני גם לומדת על ההיסטוריה של העם היהודי, כאילו בבתי ספר הערביים, ואני לומדת כלום על הפלסטינים או על פלסטינים בכלל. וגם הנושאים האלה אסור לנו בכלל לעלות אותם בתוך בתי הספר, ואנחנו גרים כאילו חיים בתור מין סיטואציה כזו של המון פחד, וזה גם מגיע לבתים שלנו. כאילו היה לי אסור בבית לדבר על הנכבה ועל ההכרה של הכפרים ועל הלאומיות שלי, ועד היום כועסים עליי בבית בכלל שפתחתי את הנושא הזה והתחלתי לחפש אותו. העבודות המוצגות בתערוכה עוסקות בנכבה ובהקשרים שונים של השתקה והסתרה, תוך התייחסות להיבטים אישיים, ארגוניים וממסדיים. התערוכה תיסגר בתחילת דצמבר, רוצו לראות, גלרת זוכרות, אבן גבירול, 61, תל אביב. לרבים מאיתנו יש בני משפחה שנזקקים לטיפול סיעודי. תחום הסיעוד שהתפתח באמצעות חברות קבלניות הביא להגעתם של 60,000 מאגרי עבודה בעלי אשרת עבודה בסיעוד. רוב המטפלות והמטפלים הגיעו לישראל מדרום-מזרח אסיה, מעטים מהם הגיעו גם מארצות מזרח אירופה. עובדות סיעוד מסביב לשעון, מציאות הכרחית או עבדות מודרנית, הוא כנס שתקיים עמותת קו לעובד ביום חמישי הקרוב. נמצאת איתנו זהבית פרידמן, חברת הנהלה בקו לעובד וממארגנות הכנס. שלום זהבית. שלום. את יכולה לספר לנו קצת במה יעסוק הכנס? כן, הכנס שהוא בהנחיית העיתונאית רותי סיני, ידבר על עבודת הסיעוד מסביב לשעון, עבודה של מטפלות שנמצאות בבית המעסיק 24 שעות ביממה. בין השאר תהיה עדות מצולמת של עובדות סיעוד, ואנחנו גם נתבסס על ממצאי סקר שנערך בקו לעובד בנושא של תנאי העבודה של עובדות הסיעוד. את יכולה לספר מה ממצאי הסקר פחות או יותר? הסקר נערך ומשקף את בעצם תנאי העבודה של עובדות הסיעוד ומראה דברים חמורים מאוד בנושא. לדוגמה, 20% מהעובדות מספרות שהן קמות יותר משלוש פעמים כל לילה, בנוסף לעבודה במשך היום. דוגמה אחרת זה כמעט מחצית מהעובדות מדברות על כאבי גב שנובעים מעומס טיפולי קשה עם חולים מאוד כבדים שמרותקים למיטה. וכמעט כל העובדים מדברים על עבודה במשך שעות נוספות רבות, עבודה פעילה, כן, שלא מתוגמלת. דוגמאות אחרות, העובדים מספרים על כך שהם עובדים לא רק עבור המטופל בסיעוד, אלא לעתים קרובות העובדת היא המשרתת של הבית ובעצם עושה את כל עבודת הבית ומסביב להן. בעצם לרובנו יש או הורים או סבים שזקוקים לאיזשהו טיפול סיעודי. השאלה היא עכשיו, מי בעצם יהיה שם קל היד בכנס הזה? אנחנו פונים לכולם, לציבור הישראלי, על מנת שכולנו נהרהר במשמעות הזאת של עבודת סיעוד, שכרוכה בבידוד בתוך הבית, בכבילה למעסיק במשך 24 שעות ביממה, לעיתים קרובות בכאבי גב, בחוסר שינה לעתים קרובות, עבודה גם בלילה. דברים שאנחנו לא תמיד זוכרים שזה המחיר
של הנוחות הזולה הזאת של העסקת עובד סיעוד בביתנו. זווית, חוק ההסדרים שנמצא בהליך מתקדם בימים אלו, יש בו איזשהו סעיף שקשור באופן ישיר לקבילת עובדים שעובדים בסיעוד. מה את יכולה לספר על זה? המחשבה היא לנסות לגרום לעובדים להישאר אצל מעסיקים, גם אם תנאי העבודה שם הם נוראים. הדרך לעשות את זה, היא כפולה בחוק ההסדרים. דבר ראשון, יש גם קבילה לאזור גיאוגרפי, שתכביד מאוד על מעבר ממעסיק למעסיק. ועוד יותר גרוע מזה, תינתן לשר הפנים אפשרות לקבוע את מספר המעברים של עובדים בין מעסיק למעסיק. זאת תוצאה נוראית שאני חושבת שאנחנו לא יכולים להשלים איתה. פירושה ניצול, גירוש, דלת מסתובבת, יותר כסף לחברות כוח אדם ויותר אומללות להרבה מאוד אנשים. תודה רבה זהבית. תודה רבה לך. עד כאן התוכנית התשיעית של סדר חברתי. נסיים עם שירה של אמל מורקוס מהופעתה באירוע המרכזי בנצרת לציון עשור לאירועי אוקטובר. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. פנו אלינו דרך המייל, הגיבו בטוקבקים או בפייסבוק. להתראות בתוכנית הבאה. قدامي وصفارات الانذار اكره سفك الدم وصفارات الانذار اكره هذا اللون الازرق اكره هذا اللون الازرق في ضوء السيارات اكره سفك الدم وصفارات الانذار وصفارات الانذار اكره هذا اللون الازرق اكره هذا اللون الازرق في ضوء السيارات أكره أن تبكي أم أو زوجة أن يتوجع طفل أو طفلة أكره أن تبكي أم أو زوجة أن يتوجع طفل أو طفلة أكره أن تسقط قنبلة أكره أن تسقط قنبلة فوق الطرقات أو في ساحة بيت آمن أو في ساحة بيت آمن أكره سفك الدم وصفارات الإنذار أكره سفك الدم وصفارات الإنذار أكره كل حروب الدنيا أكره كل حروب الدنيا أكره كل حروب الدنيا إلا حربا واحدة أعطيها أعطيها روح الروح وقلب القلب روح الروح وقلب القلب وأعطيها وأعطيها صوتي ودمي وكياني صوتي ودمي وغنائي حربا واحدة هي حرب التحرير حرب التحرير حرب التحرير